פורים קונן אבטול פלוש. בבא כאן יעתינה לפלוש, נהר פורים. אבל פורים קונן שומו. קונן שומו ופלילת פורים כאן יעמלו וחד לחלואה שבקיה. פלילת פורים כאן נמשיו לסלה. נסליו. קונן ראו למגילה. מגילת אסתר. בפסלה. וכשמדי שליח ציבור כניעול המן, כולן דרבו ככה, נאמרו ארור המן, ארור המן. פה כאן הנה לתחת למגילה, הנה המן, והנה מורדכי. אז מורדכי כולן בושו, והמן כולן דרבו. וכונן לולד דרלי סגר אחת זררת עמלו להרז כאן עמלו להרז נדורג כאן עמלו להרטס ופנהר עוד משינה לתפלה כאן סליו في סבח ומנורה אז כאן זיהו לדר אבטול פלוס עלש כונן אבטול פלוס נחיץ כאנת מצווה תעתיל לצדקה לעניים. אז חנק אמר, צחנן אבטול פלוש, עלס רק לעניים. צחנן, לעבדי כאן כולם כאלעבו, לקרתה. לקרתה הייתה, כאנת, קרתה ספניולית. ספניולית. היום לס, דוס, וטרש, ושוטה, ולקבר. כל עיד היה כאן תלמקלה דיאלו ספציאל. אז מה פורים? זה לא ברקוקש. ברקוקש בשבועות. בדיוק. מה? לא. מה פתאום? שבועות, שבועות, כאן הוא יעמלו על ברקוקש. מה פתאום? בפורים. רגע. למיכאל, אחר כך כל אחד יספר את הגרסה. עכשיו, ברקוקש הופחל סקשו. גרנואר גלד. כבירין, הקוירץ. יותר גדולים. כבירין. וכנו יעמלו בלחליב. בלחליב וסקר. זבדה. וזבדה.